אתמול סינן ואני דיברנו. והוא אמר לי שהוא מורה לערבית. למד אותך ערבית? כן. למד אותי אנגלית. אנגלית. אז הסכמנו. אז הסכמנו. מילה ראשונה. מילה ראשונה. יאללה. יאללה. אהלן, קוראים לי יאיר, נולדתי לפני 26 שנה בבית חורון, זה יישוב במטה בנימין, ואני כרגע עושה קורס מורה דרך של משרד התיירות. אני דובר פורטוגזית וספרדי. פורטוגזית למדתי בקפוארה שהתחלתי בגיל 16 בירושלים, וגם מלמד קפוארה בבית הילד, שזה ארגון פנטסטי. בקפוארה למדתי גם לתופף לנגן, ותוך כדי זה התגלגלתי לזה שאני מנגן עם אחי בלהקה. ארץ ישראל בשנת 2011. לא כל כך נורא כמו שאנחנו מצטיירים. Join Israel, you can see more of me, my friends, and more of life in Israel. מה שאני רוצה לתת לך